שלום, אני דנה בלוך, האומנת, מנחת הורים בחירה ומנתחת התנהגות מוסמכת בגישתו של פרופסור עמוס רולידר. מכירים את זה? ואת זה? קוראים לזה חוסר אונים. אנחנו עומדים מול הילדה שלנו בת השנתיים שצורחת באמצע הסופר ואנחנו מרגישים חסרי אונים. המתבגר שלנו נוהם לעברנו ולא משתף פעולה ואנחנו לא יודעים מה לעשות. הילד שלנו מסרב להכין שיעורים ושוב פעם אנחנו חסרי אונים. דווקא אז כשתגובה מיידית וטובה ויעילה כל כך מתבקשת. וכשאנחנו חסרי אונים אנחנו עושים שטויות. הרבה שטויות. ההורים שמגיעים אליי מתביישים לפעמים לספר לי איזה משפטים יוצאים להם מהפה בסיטואציות האלה. משפטים כמו, חבל שאת לא כמו אחותך, או לא יכול להיות שאתה הילד שלי, או נמאס לי ממכם. משפטים אמיתיים שהורים אומרים. הם אומרים אותם ומיד מתחרטים, אומרים אותם ושונאים את עצמם על זה. אבל הם עדיין חסרי אונים. ואז הם מתחילים לאיים. ואז מגיעים העונשים חסרי הפרופורציה. אתה לא הולך לחברים לשבוע, אתה לא משתמש במחשב חודש, אתה לא תטוס איתנו בקיץ לחול. עונשים שאנחנו יודעים שלא נעמוד בהם, אנחנו לא מתכוונים בכלל לעמוד בהם מלכתחילה. לא רק שזה לא יעיל, את זה כולנו יודעים, אלא שההתנהגות גם חוזרת על עצמה. אחרי כמה שבועות, כמה ימים, ובינינו לפעמים גם אחרי כמה שעות. ושוב פעם אנחנו מוצאים את עצמנו חסרי אונים באותם מצבים מול הילדים שלנו. ואם כולנו נהיה כנים עם עצמנו, כולנו חווים את זה במינונים כאלה ואחרים. אבל אנחנו לא חייבים להגיע לשם. אפשר למנוע את זה, והסוד הוא בידע, לדעת מה לעשות. מה עושים בשביל למנוע את המצבים האלה מלכתחילה, אבל גם אם כבר הגענו אליהם וזה קורה וזה בסדר, איך מתמודדים איתם? איך מתמודדים איתם? בצורה נכונה. אז אני רוצה לתת לכם ככה כמה הנחיות מרכזיות בהורות שאתם יכולים להתחיל ליישם כבר היום. קודם כל, עד כמה שניתן, תכננו מראש את סדר היום. שבו עם הילדים שלכם, אם הם קטנים, תשבו איתם ממש מדי שעה, תסבירו להם מה הולך לקרות בשעה הקרובה. אם הם גדולים יותר, שבו איתם במוצאי שבת לפגישה משפחתית ותכננו את הסדר השבועי. כמובן שלפני מצבים וסיטואציות שאנחנו יודעים שהם ככה יותר מאתגרים, שבו ועשו איתם תיאום ציפיות, מה הולך לקרות, מה מצופה מהם ובעיקר מה לא מצופה מהם. חזקו את הילדים שלכם, תנו להם מחמאות. אנחנו נותנים כל כך הרבה תשומת לב להתנהגויות לא נאותות במהלך היום, אבל אנחנו לא באמת נותנים להם מספיק מחמאות. אין דבר כזה יותר מדי מחמאות. אם הן ניתנות בעיתוי הנכון, הן תמיד יהיו טובות. אל תחסכו בהם. בערב, כשהילדים כבר ישנים, סוף סוף, נכון שאתם גמורים מעייפות ורק רוצים לרבוץ מול הטלוויזיה, אבל קחו את 5-10 דקות אחד עם השני. תעברו על סיטואציות שאתם יודעים שהן חוזרות על עצמם והן מאוד מאתגרות. בנו תסריט לכל סיטואציה כזאת. הילד מתנהג ככה, מה אני עושה? איך אני מתנהג? מה אני אומר? ובעיקר מה אני לא אומר? ככה כשתגיעו למצבים האלה, לא תהיו יותר חסרי אונים. אבל הכי חשוב, אם יש משהו אחד שאני רוצה שתזכרו, זה שלא גוררים עונשים. זה לא יעיל. מחר הוא תמיד יום חדש עם הזדמנות חדשה להתנהגות נאותה. אני דנה בלוך, מנחת הורים בחירה בגישתו של פרופסור עמוס רולידר. אם התחושות והחוויות שתיארתי כאן מוכרות לכם ואתם רוצים לדעת מה לעשות ואיך עושים את זה, אל תהססו. צרו קשר עוד היום. אני כאן בשבילכם.